לא מאמין שאנחנו באמת הולכים לסרט הזה. אנחנו באמת הולכים לסרט הזה, לא מאמין. 50 גוונים של אופל. בוקר טוב, מה קורה? כבר לא בוקר, אבל עדיין הכל טוב. הכל טוב, שאין יותר מבחנים. עכשיו השעה נראה לי 11:50, משהו כזה. אני הולך להספיק בחדר כושר, אני ולי קמנו מאוחר. לי בכלל הייתה גמורה, אני גם... בדרך כלל אני לא אוהב את האמת לישון עד מאוחר, וזאת הייתה הרגשה נוראית. אתם יודעים מה? אני אפגש בעוד 3, 2, 1. סיימנו. לא הגענו לבית, עדיין. אבל סיימנו את החדר כושר. 3:55. בדיוק הזמן. בדיוק הזמן שמעיפים מהחדר כושר. הולכים לנסוע על המרצדס. חדשה שלנו. הדלתות מאחורה לא נפתחות ולא נסגרות. סוזוקי 97. אבל יאללה, עכשיו באמת בוא נלך הביתה. מאמי? מאמי? מה? פאט. וואי. חילי כזה. מה את קוראת? משהו. מה זה משהו? משהו. מה זה משהו? משהו. 50 גוונים של? אופי. לי מתעקשת שאני אוכל לראות את הסרט שלה. עד שיהיה לנו ילדים לא נוכל להיות ככה. NO GOD! עכשיו השעה 5:00. אנחנו פה כאילו בוקר. אני ולי בדיוק צילמנו עכשיו קטע מצחיק. תכף אני אערוך אותו. מקווה שזה יהיה באמת מצחיק. ו... ראש דשא. זה ראש דשא, זה לא כמו מה שזה נראה. נעשה שבלול. זה לא מצחיק. בוא נעשה זחל. איך לא, זה רטוב, זה רטוב פה. וואי, מה קרה? בוא נעשה זחל. בוא נעשה זחל. שנייה, אני אעשה לו ראש. עבודות יצירה. אבל אני צריכה עיניים. אבל הדשא במקום הלא נכון. לא, הדשא צריך להיות למה... לא, זה הזרעים. ואז הדשא יצא לו מהראש, מפה. איך הדשא יצא לו מפה, עם הזרעים פה? אבל זה מה שאמרו לשים, זה הזרעים למטה. הולכים לשרה. וואי! זאת היפה בנשים. הולכים לשרה להתקין לה את המצלמה. מצלמת אינטרנט שקנינו כדי שתוכל להוציא גם את פינקי. תוך כדי זה שהיא מסתכלת על איתה יוש. זאת לי אחת הלחוצות. למה יש פה מלא תור, ועם מה זה לחוצה למרות שיש עוד איזה 1.5 שעות לסרט. נו מה? יש לפנינו. כמה יש לפנינו? טוב, אז הגענו כבר ללמבר. שלום. מזמינים את האוכל הרגיל. תודה. מה הזמנו? אתם יודעים מה? בוא נראה מה הזמנו. 3, 2, 4. לא, 3, 2, 4. 3, 2, 1. כן, זה האוכל הקבוע שלנו. בוא נחכה נראה מה לי אומרת. רגע, תביאי את זה. אז איכשהו אני מצאתי את עצמי במוצאי שבת בסינמה סיטי ירושלים, הולך ל-50 גוונים של אופל. מה אני אעשה פה? מה אתה אומר? איך היה הסרט? היה יפי. אתה מה אתה אומר? לא, לא היה עלילה, אבל תכלס. הם בעיקר שכבו, ואז הוא אמר שהוא אוהב אותה, ואז הם שכבו, ואז הוא אמר לה בואי תגורי איתי, ואז הם שכבו, ואז הוא הציע לה נישואים, ואז הם שכבו ונגמר הסרט. באמצע מישהו ניסה להרוג אותה? הנה אדם. מה? הלכנו לישון, נגמר עוד יום. שיהיה לילה טוב. תודה ללי שעזרה לנו לשבור סים היום. יאללה, ביי.